אנחנו עוברים לסוד הבא, ולפתרון או לניסיון הפתרון, אני מזמין את דני, רעות, שי, הראל ובן, לתפוס עמדות. ולווה לסוד הבא שלנו, נקרא גם בשמו הפרטי, קוראים לו יצחק. זהו. קשור במוזיקה? כן. אוהו. זמר? גם. נגן? גם. כלי נשיפה? לא. כלידים? לא. מיתר? כן. אתם בסדר. מיתרה? כן. השתתפת בפילרמונית? פעם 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 בפילרמונית? לא, לא. קשור לגבעת ברנר. תזכרו, קשור לגבעת ברנר. השתתפת במסיבות של חג המשק ו... כן, במסגרת האירועים, כן. איזה הרכבים מעניינים אתם יודעים שהיו בגבעת ברנר? אולי ביובל של גבעת ברנר? ביובל של גבעת ברנר? לא. אבל לפני זה, איזה הרכבים מעניינים מפורסמים? זה המנון? המנון? לא קשור בהמנון. הרכבים מוזיקליים מעניינים מפורסמים בגבעת ברנר. אחד ההרכבים היותר מפורסם. אני אספר לכם, אפילו בסוד, שההרכב הזה היה כל כך מוצלח שהם הוציאו תקליט. קמתם אולי להקה מחברי גבעת ברנר? כן. כן. להקה של חברי גבעת ברנר, והזמן בורח, אש. הרבה יותר מככה. הרבה יותר. כן, כן. להקה של חברי גבעת ברנר, אבל איזה להקה? לא, איפה הילד? זמרים אמרנו? לא, איפה הילד? איפה הסבא? איפה הסבא? לא, איפה הילד? איפה הסבא, לא איפה הילד. תקליט של גבעת ברנר, אני אעזור לכם, של זמרים. אני אספר לכם שהם היו לא אחד, לא שניים. שמיניה באוויר? לא שלושה. חלקי שתיים במציאות. ארבעה זמרים. רביעת האדמה? רביעת מה? האדמה. לא. אבל זה די קרוב. איזה רביעת? שארץ. לא, איפה אתם גרים? באיזשהו קיבוץ. רביעת גבעת ברנר. רביעת גבעת ברנר. עכשיו אני יכול לספר לכם שבעל הסוד, עד שהם מתכוננים, בעל הסוד הוא יצחק כהן. You are lost and gone forever, let's go sorry.
Thank you.